שלום וברכה מוריי ורבותיי, היום חמישי, היום של שלום הבית שלנו. ולפני שאני אדבר איתכם על שלום הבית, פעם הרב שטיינמן חזר מביקור מחוץ לארץ, באמריקה הרחוקה הוא היה, וכאשר הוא הגיע לארץ הוא אמר למקורביו שהגיע אליו אדם בן 80 וביקש ברכה. אמר לו, כבוד הרב, על מה אתה מבקש ברכה? אמר לו הישיש, אני רוצה ברכה לשלום בית. אמר לו הרב שטיינמן, אתה בן 80 ועוד לא למדת איך לחיות? כנראה שיש דברים שכאשר לא עושים אותם בגיל צעיר, הם ממשיכים ומלווים אותך למשך כל החיים עד המוות. רק שאז המוות הוא לא בגיל 80, אלא הוא מתחיל מגיל 20 והולך ומחריף עד לאותו גיל. ומה נלמד היום? לפעמים האדם ניגש לאמא שלו, והיא שואלת אותו, מדוע איחרת? או מדוע לא הגעת בשבת? והוא אומר לה, אשתי. באותו רגע הוא עבר עבירה חמורה, בדיוק כמו שאשתו הייתה עוברת עבירה, אם אבא שלה היה שואל אותה, מדוע איחרת? והיא הייתה אומרת, בעלי. לא מפילים תיקים על בן הזוג. ברור שלא עושים זאת כאשר לא זה מה שבאמת קרה, אלא אפילו אם באמת אשתך גרמה לך לאחר, לעולם ההורים שלך לא ישמעו את זה ממך. גם אם אשתך עושה לך עוולות, לא ההורים שלך ישמעו את זה. כל מה שבתפקידך הוא לגשת ליועץ נישואין טוב, לרב גדול, פסיכולוג, פסיכיאטר ולא משנה מי, להתלונן ולקבל את העצה הנבונה והנכונה. כל דבר קטן שאתה בתור בן תאמר להורים שלך, כל דבר קטן שאת בתור בת תאמרי להורים שלך, מרחמי האב והאם יהפכו לגדול שמנים ואיומים ונוראים פי מיליון. לא מפילים תיקים על בן הזוג לעיני ההורים, לא מספרים שום דבר רע. תמיד ההורים שלך צריכים לשמוע עד כמה אשתך מושלמת ואין כמוה בעולם. תמיד ההורים שלך צריכים לשמוע עד כמה בעלך מושלם, והוא הגבר והבעל הטוב ביותר בעולם. רק בצורה כזו ניתן לפתור את הבעיות ביניכם בשקט ולהמשיך באורח חיים בריא. כי כאשר ההורים כבר שומעים שהיו בעיות, תמיד, גם לאחר 40 שנה הם ישאלו, האם אותה אישה צווחנית שהייתה בעבר הפסיקה כבר לצרוח, או שכיום היא ממשיכה, רק אתה לא מספר לנו את זה, כי הדברים הרעים נשארים ומחלחלים לאורך זמן. מפרגנים, משבחים, מטטים את הסירחון אל המקומות האמיתיים בהם צריכים לטפל בו, ואת ההורים משאירים שקטים, שלווים ושעננים, ושותפים לשלום הבית האמיתי. ברוכים תהיו.